לא, פה אתה לא חשוף, זהו. קדימה, חבר'ה. בואו נרד. זה הבית שקיבל, זה. אני רציתי להגיע דרך הרחוב השני, אבל גם אפשר. אין בעיה, יש פה שביל. יש פה שביל, אתה רואה? איפה שהעצים האלה? הוא חטף פגיעה ישירה של נ"ט? כן, כן, הגג קרס שלו. אנחנו מנצלים את ההפוגה בקרבות בצפון כדי להגיע לקיבוץ מנרה. מה זה? זה חלק מהטיל. זה חלק של הטיל. זה חלק מהקורנט. הוא הוריד את הבית ויצא דרך החלון, אתה רואה? הוא היה כאן. ועד עכשיו לא הגעת לפה? לא, אתם הראשונים למה לא באת לפה לבדוק את הנזק? כי זה עדיין מסוכן. הצד השני על האצבע, על ההדק, מה שהם מחליטים עושים. קיבוצי רכס רמים ומנרה בפרט ספגו נזקים כבדים. הם הפכו מטרה לטילי הנ"ט של חיזבאללה. גם כעת היישוב נצפה מלבנון, ואנחנו עושים כל מאמץ שלא להיחשף לצלפים שמעבר לגבול. זה הבית הזה, תקשיב, זה קיבל אחד בחלון. כמה בתים נפגעו סך הכל? מפה כל הרביעייה. מעל 20. תראה. מעל 20 בתים? מעל 20, כן. יאללה, בואו. אני שמח שהצלחנו לכבות את השריפה ולא לתת לבניין להישרף לגמרי. בואו נעוף מפה כמה שיותר מהר. זו הצצה ראשונה אל הכאוס הנורא שמשאירים טילי הנ"ט כאן ביישובי הצפון. בעצם עד עכשיו אי אפשר היה להגיע, אנחנו מנצלים את ההפוגה. אפשר לראות שכל הריהוט כאן נשרף. מדובר בבית של אומנית, כל הקירות כאן היו מכוסים בציורים, הכל עלה באש, ורק השעון נשאר על השעה 6:22, השעה שבה פגע כאן הטיל. לפני כמה שבועות נפצעו 4 מחברי כיתת הכוננות של היישוב מטיל נ"ט שכוון עליהם. היו להם פחות מ2 שניות להשתתח מרגע ששמעו את השריקה המצמררת. למזלנו הרב, זה עבר לנו מעל הראש. כל מי שהיה 40 סנטימטר מעל הקרקע לא היה נשאר. למזלנו הרב, 4 פצועים קל, יחסית קל. יכול להיות סרט אחר לגמרי. בחסות הערפל אנחנו עולים למשגב עם שספג גם הוא טילי נ"ט. זהו, עד לכאן אנחנו יכולים להגיע במשגב עם. עוד 15-20 מטרים אנחנו כבר נצפים מתוך שטח לבנון ומאוימים על ידי צלפים וטילי נ"ט. מאחורי כאן התצפית המפורסמת של קיבוץ משגב עם. עד לפני תחילת המלחמה היו מגיעים לכאן מאות תיירים מדי חודש כדי לצפות לעומק שטח לבנון. כל בפנים מתפורק. פגיעה ישירה של נ"ט. כן, יכול להיות שהוא עבר חצה את זה. מה תעשו כשתחזרו? יהיה הרבה שיקום, גם של הקהילה, גם של התשתיות. נכון, אמרת נכון. יישובי קו העימות מנצלים את ההפוגה לביקור חטוף ולאסוף בגדי חורף. ירדת משמירה עכשיו? איך זה לחזור? מרגש ממש. תחזרי לגור במשגב עם אחרי המלחמה? כן, לחלוטין כן. את אימא לילדה וזה, אין איזשהו פחד, חיזבאללה על הגדר? גדלנו פה, אז אנחנו רגילים. ואין לנו בית אחר לגור בו. אז זה לחלוטין כן. כאן חוששים שישראל לא תרחיק את חיזבאללה מקו הגבול. אתמול הציגו ראשי הרשויות לרמטכ"ל תמונות מהימים האחרונים של מחבלי הארגון ליד הגדר. אם הם יישארו כאן, רבים מהתושבים לא יחזרו לבתיהם. 7/10 עשה משהו לאנשים בראש, תשמע. יהיו אנשים שלא יחזרו למנרה? חד משמעית. יש. חד משמעית לא יחזרו. כולל הבת שלי, אמרה כבר, הודיע לי אבא, תודה רבה, למרות שאתה גיבור, חזק. אני למנרה לא חוזרת. יש לה ילדה, ועכשיו היא בהיריון. השבוע כבר הגיעה המשאית הראשונה לפנות אחד מהבתים, שאמרו, אנחנו לא נשארים פה. ואני שומע גם במועצה וגם בקהילה שלנו, גם אנשים מבוגרים שאומרים, אנחנו מפחדים, אנחנו לא יודעים מה יהיה, אנחנו לא יכולים לשבת עם חיזבאללה שלנו פה על הגדרות. מאוד מלחיץ, אתה מדבר עם אנשים, אתה רואה אנשים עם פחד בעיניים, אתה רואה אנשים שמפחדים.